שידור, אורי. כן, תודה, תודה, אלירן. טוב, אנחנו לשיחה הבאה שלנו. כאן איתי באולפן נועה קינן, שומר צעיר, נכון? ובאולפן בתל אביב ברק סלע, הנוער העובד והלומד. שלום גם לך. שלום רב. את רוצה להתחיל במילה אחת על אפרופו השיחה ששמענו עכשיו? איך את מרגישה מול שיחה כזאת? עם האור. כן. מודה שקשה לי המעבר הזה. באמת הסיטואציה הכי מורכבת והכי קשה שמעבר למה שכולנו בעורף הישראלי מצויים בו ובדאגה לחברים שלנו, לאחים שלנו, לבני הזוג, גם לחברי התנועה שנמצאים בעזה. אז הסיטואציה הזאת של הילדה ששקלה את אבא שלה זה... כן, אז עכשיו בוא נדבר על מה אתם עושים, נועה, בסדר? כן. בתקופה הזאת. אז באמת... לבד מחברי התנועה שנמצאים עכשיו בעזה, חיילים בסדיר. מה זאת אומרת חברי התנועה שנמצאים בעזה? חברי התנועה שנמצאים בשירות סדיר בנחל. Okay. לוחמים. לוחמים בנחל. Okay. נמצאים עכשיו בלחימה, וגם חברי התנועה במילואים שנמצאים שם עכשיו. אז כל שאר חברי התנועה שלא מגויסים בצו 8, מגויסים בצו 8 אזרחי, אם תרצה. Okay. צו 8 מוסרי. מוסרי. Okay. ואנחנו מתייצבים בעורף לכל מה שנדרש. בעצם הפעולה שלנו היא בעיקר בשני מישורים מרכזיים. הראשון זה הפעלת מקלטים בכל רחבי הארץ, בכל רחבי הדרום וגם במרכז שמופגז. באשקלון, בבאר שבע, באשדוד, גם בחולון, ברחובות, במועצה אזורית אשכול, בחוף אשקלון. חבר'ה מהתנועה נמצאים שם, גם קומונרים, גם מדריכים, גם בוגרים מהתנועה. מפעילים את הילדים? מפעילים את הילדים. Mm-hmm. קודם כל לאפשר הפוגה לילדים ואיזשהו מענה חינוכי בתקופה הזאת, שהיא מאוד מאוד מתוחה. וגם יחד עם זה גם לתת איזשהו מענה להורים. Okay. שבעצם אנחנו נמצאים שם כבר, זה השבוע השלישי. אז האפשרות הזאת של ההורים לשים את הילדים בבוקר במקלט, שהם יודעים שיש שם השכחה ויש שם סביבה חינוכית, זה מאוד משמעותי. כן, לתת קצת אוויר להורים, נו. קצת אוויר. זה ככה, אפשר להגיד את זה גם. וגם אוויר לילדים. גם אוויר לילדים. ספרי מה אתם עושים עם הילדים? איזה סוג של פעילות? מה הם רוצים? מה הם אוהבים? בעיקר פעילות הפגתית. כלומר, הפעילות במקלטים מגיעים אליה בעיקר ילדים צעירים יותר. באמת בני הנוער לא מגיעים לסוג כזה של פעילות, ובגלל זה גם היה חשוב לנו גם לעשות פעילות הפגתית שהיא מחוץ לאזור הדרום. כן. ובהיבט הזה אנחנו מקיימים מחנה שומרים על הדרום. השבוע, היום, נפתח כבר המחזור השלישי במבצע הזה של מחנה שומרים על הדרום, ומחר ייפתח כבר המחזור הרביעי במקביל. שזה אומר מה? מה יש במחנה? זה מחנה של שלושה ימים, כן. ימים הפגתיים לילדי הדרום. שהילדים מגיעים למחנה. כן, שהילדים מגיעים, נוסעים לאזור השרון והצפון, ושם אנחנו מקיימים באמת פעילות הפגתית מצד אחד, כן. עם איזשהו גם מענה, איזה שהם כלים להביע את הרגשות, לחלוק אותם, וכמובן הרבה מהפעילויות, עד כמה שניתן. איפה את בארץ, אם מותר לשאול? אני ירושלמית במקום. מירושלים, זאת אומרת, אוקיי, את ירושלמית. אני רוצה עכשיו לפנות לברק סלע, באולפן בתל אביב, הנוער העובד והלומד. טוב, ספר אתה על הפעילויות שלכם, בבקשה. טוב, קודם כל, לאור המצב הביטחוני, אנחנו עשינו הרבה מאוד הערכות מצב בתנועה, וגם אצלנו הרבה מאוד מדריכים, בוגרים ובוגרי תנועה הלכו והתגייסו למילואים. ובעצם קיבלנו שתי החלטות מרכזיות. החלטה הראשונה זה באמת לעשות הערכות מחדש, לעשות פעילות חירום, שזה בכמה מישורים, גם פעילות במקלטים, באשדוד, אשקלון, באר שבע, שדרות, במועצות האזוריות בעוטף עזה. שאתם יורדים לשם. ממש, המדריכים במקום נשארים ביישובים, נשארים עם החניכים שלהם, ומדריכים לא רק את החניכים שלהם בכן, אלא גם את ילדי השכונה ואת מי שצריך ופועלים בתיאום עליהם הרשויות. המדריכים זה איזה גילים? אלה שיורדים לשם? זאת אומרת, זה גם מדריכים צעירים בגילי תיכון, שאני חייב לציין את כל תנועות הנוער שעושים עבודה באמת נפלאה ומתגייסים לטובת העורף ועושים עבודה מצוינת, וגם מדריכים בוגרים, אם זה בשנת שירות או מדריכים בוגרים אחרי צבא. חוץ מזה אנחנו מוצאים לפעילות הפגתית מדי כמה ימים קבוצות מהדרום ומהמרכז לצפון הארץ, כדי שהם יוכלו קצת להתרענן, קצת להיות כמו ילדים, ליהנות אחד עם השני. איך אתם מפרסמים את זה? מי יודע על זה ומי מגיע ומי בא בסופו של דבר? מגיעים הרבה מאוד אנשים, קודם כל כל המידע מפורסם ברשתות החברתיות ובאתר התנועה, ופונים אלינו מהרשויות. אנחנו פועלים בתיאום מלא גם עם משרד החינוך וגם עם כל הגורמים המקומיים,
בחוץ מזה אנחנו בתנועה גם פועלים כדי להמשיך לקיים את הפעילות השגרתית של הקיץ ככל האפשר, שאני חייב להגיד שזה גם עניין מאוד חשוב. זאת אומרת, כחלק מהפעולה המחזקת של העורף, להגיד אנחנו ממשיכים, כמובן מה שאפשר ומה שבטוח בטווחים, לעשות פעילות קיץ של תנועת נוער. אני חייב להגיד שאני חושב שאחד ההישגים הכי גדולים זה שהצלחנו לעשות את כל ההכשרות קיץ של המדריכים. הצלחנו להכשיר בתוך המלחמה אלפי מדריכים צעירים חדשים, שכשהלחימה הזאת תסתיים, הם יצטרכו לחזור ליישובים, לקנים, ולהדריך את בני הנוער והילדים שעברו את הטראומה הזאת. כן, ומשהו על התגובה של הילדים למה שאתם עושים שם עבורם בדרום? תראה, אני חושב שאין מילים לתאר. זאת אומרת, מדריך או מדריכה שמחבק את ילד שיש אזעקה והוא לא לבד, או מדריך צעיר שיודע שיש לו רכז שדואג לו ומנסה לקחת עליו אחריות, למצוא לו מקום לפעול, זה עולם ומלואו. זאת אומרת, מה שזה נותן לדעת שאני לא לבד, אני לא מתמודד עם זה לבד, אלא יש גם חברים איתי וגם תנועה מאחוריי, אז הילדים כמובן מגיבים לזה בשמחה וגם הרבה מצטרפים. טוב, ברק, אני מודה לך על הדברים האלה. חוזר לנועה כאן באולפן. גם אצלכם, כמה אתם מותר לשאול? 30. כן? כן. מה את אומרת? נראה טוב יחסי. טוב. איך את זה כמחמה. בסדר, אוקיי. את באמת עוד 30? כן. אוקיי, בסדר גמור. טוב, אני חשבתי שאת תלמידת תיכון, האמת, פחות או יותר. טוב, בסדר גמור, עכשיו גם באיזה גיל המדריכים שיורדים? גם באמת, כמו שברק אמר, באמת בכל תנועות הנוער, אנחנו, חשוב להגיד, אנחנו נמצאים שם כל הזמן. כלומר, באמת כוח תגבור מהתנועה יורד גם דרום, יורדים מדריכים צעירים, בגלל זה גם שאלתי. כן, גם מדריכים צעירים, גם קומונרים, תלמידי תיכון, גם קומונרים בשנת השירות שלהם, גם יש לומר חיילי פרק משימה מהתנועה, שגם מוצבים במקלטים, חלק מהמשימה הצבאית שלהם, וגם בוגרים של התנועה, שבאמת חשוב להגיד, בהמשך למה שברק אמר, שאנחנו מצויים בשטח יום-יום. כלומר, זה לא איזושהי פעילות חד-פעמית שפתאום מגיעות תנועות הנוער מהמרכז אל הפריפריה. כלומר, תנועות הנוער מצויות בפריפריה החברתית והגיאוגרפית של החברה הישראלית, והפעילות עכשיו, בשעת חירום, כמו... כן, לא, גם סיפרת על איזה סוג של תמיכה נפשית שאתם נותנים לילדים במחנות האלה שאתם עושים. מי עושה את זה בעצם? תשמע, אנחנו לא אנשי מקצוע, אנחנו לא מעניקים תמיכה וייעוץ. סתם סוג של חברות, סוג של... חברות ודמות של מדריך בוגר, שחשוב להגיד שגם לימים ההפגתיים, למחנה ההפגתי הזה, ילדים מגיעים עם המדריכים שלהם, שהם מכירים אותם כל השנה. מי שמגיע לפעילות כל השנה, וגם ילדים שהם לא בדרך כלל בפעילות תנועתית ומצטרפים לפעילות הזאת, אז הם מגיעים עם מדריכים בוגרים שבעצם גם הם חווים את המציאות הזאת על בשרם, והם פוגשים צוות חינוכי שבעיקר פנוי לתת להם מענה, והם פוגשים פעילות חינוכית שמאפשרת להם להיות קצת בחוץ, בטבע, לגעת בבעלי חיים. ואת אומרת שזה כבר המחזור הרביעי שיוצא לפועל בטווח הזה של הימי לחימה האלה? כן, בסך הכל בסביבות ה-1,500 ילדים ובני נוער שהוצאנו מהדרום לפעילות הפגתית, שזה לבד ה... איך אתם מתייחסים לסיפורים שהם מספרים לכם מהחוויות שלהם שם? משתדלים לתת מקום לשיחה הזאת. הם אוהבים לספר? הם אוהבים לספר על מה שהם חווים, הילדים האלה הצעירים משם? חשוב להם לספר. זה גם עוד משתנה מן הסתם בין החניכים הצעירים לחניכים הבוגרים יותר, שבאמת לחניכים הבוגרים גם היה לנו חשוב לתת להם מקום גם לדבר על המחשבות והדעות שלהם. הרי בגיל הנעורים זה גם שלב שבו אתה מעצב את תפיסת העולם שלך, והילדים סופגים ומקבלים הרבה מאוד, אפרופו השיחה הקודמת שהייתה, הרבה מאוד מהסביבה וגם מהדעות המכלילות והגזעניות שגם הולכות וגוברות בחברה הישראלית. וגם במובן הזה שיש חשיבות לכך שיש דמות חינוכית בוגרת שנמצאת בשיחה הזאת איתם. טוב, נועה, כל הכבוד על הדברים שאתם עושים. אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. תודה שבאת לאולפן. ועכשיו לאולפן שלנו.